רגע, עכשיו. איך שאתם רואים, זה האישה שלי, זה הילדים שלי, ואני חי איתם ואני רץ בשביל לפרנס אותם. והחיים קשים, אני דייג, בים מעט היום דייג, אין כמו פעם. וכל יום הולך להיות יותר קשה, יותר קשה. כל יום אני אומר רוצה לסדר את הבית, החלון, המדרגות, המעקה. הכל אני לא מסתדר, הכל נשאר איכשהו. אני צריך לרוץ בשביל להכיל אותם, בשביל שיהיה לי לסוף החודש לשלם חשמל, לשלם ארנונה, לשלם מים. והבית נשאר לי איכשהו, זה עומד לי בפנים. הילדים אין להם בבית שולחן לכתוב עליו. חסר הרבה דברים, הרבה דברים. אם באמת יש עזרה, למה לא? אוקיי, תגידי את השם שלך. גולי. חלימי. האמא. בבית. והבת, תגידי. אני קוראים לי נעימה. נעימה, איך השמות של האחים? זאתי וזאתי חמאמה. אוקיי. וחסר רק את הגנה. אוקיי. תעלי, תעלי. מה הייתם רוצים שישתנה בבית? شو بدكم نغير بالضبط. צבע לבית. צבע לבית. שולחן, טובה. יש עוד דברים שם?